יש סיפור שבזמן אדמו"ר הזקין ישבו חסידים והתוועדו ביחד, היה התוועדות חסידית, עשו לחיים והיה קצת כיבוד, ובאיזשהו שלב נגמר הכיבוד ושלחו את אחד החבר'ה להביא תוספת, להביא איזה משהו שיהיה מה לנשנש. אז איזה אחד הלך לאיטלי, איזה משהו כזה, הלך לאיזשהו חנות וחזר משם עם פשטדה בשרית טובה והניח אותה על השולחן, ושם בשולחן היה יהודי חסיד בשם שמואל מונקס, ככה קראו לו, היה אחד מהחסידים של אדמו"ר הזקן. הוא היה חסיד מאוד שובב ותקיף, והקיצור הוא ראה איך שכולם באים לקפוץ על הפשטדה הזאת, מיד הוא חטף אותה והתחיל לברוח. הקיצור וכולם רודפים אחריו, הוא רץ ובורח והוא הולך עם הפשטדה ככה ביד בתוך הסיר. קיצור, הוא רואה שכבר מתקרבים לתפוס אותו, איך שהם ככה התקרבו אליו, הוא לוקח את הסיר, הוא הגיע לאיזה מקום של תעלת ביוב כזאת, והפך את הסיר לתוך התעלת ביוב, וכל הפשטדה הלכה. הקיצור, החסידים ראו את זה, לקחו אותו, השכיבו אותו על השולחן, ורצו לתת לו מכות. איך שהם באים לתת לו מכות, מגיע בריצה הבעל ההיטליז, הוא אומר להם, תעצרו, אל תאכלו את הפשטדה. אמרו לו, מה קרה? אז אמר לי, אשתי התבלבלה והיא שמה בתוך פשטדה את הבשר טרף שהיה לנו מזה, וזה כאילו הבשר, הפשטדה הזאת היא אסורה לגמרי. הקיצור, החסידים הראו ששמואל מונקס הזה, הוא היה... הצילו אותם, כאילו מה זה, רוח הקודש היה לו. כאילו, אז אמרו לו, מה זה הדבר הזה? אם ככה צריך ללכות אותך עוד יותר על זה שאתה עם רוח הקודש משחק לנו אותה כאן. אז הוא אמר להם, לא, אני אסביר לכם, זה לא רוח הקודש. האדמו"ר הזקן לימד אותנו, או חינך אותנו, שאם אתה רואה שיש לך תאווה כל כך חזקה על איזשהו משהו, אז כנראה שיש שם איזשהו נקודה, איזשהו עניין, לא, משהו לא בסדר. אז אל תעשה אותו. וכשראיתי איך כולם קופצים על הסיר הזה, על הפשטדה הזאת, אז היה נראה לי כאן משהו חשוד. לא, יותר מדי היה כאן תאווה חזקה של כולם על הדבר הזה, הבנתי שזה לא שייך. אז זה סיפור אחד. וסיפור נוסף שיש לאידך גיסה, כשפעם אחת ישב אדמו"ר הזקן בעיירה שלו, והגיע לבקר אותו אחד התלמידים של הרב המגיד ממזריץ', ואחד התלמידים המפורסמים, קראו לו רבי שלמה מקרלין. ולכבוד זה שהוא הגיע, אז הכינו גם כן איזה תבשיל, לכבודו תבשיל מיוחד. ושנייה לפני שהוא הגיע, אז מי שהכין את זה, זה בעצם הרבנית, אשתו של אדמו"ר הזקן, והבת שלה גם כן עזרה שם, וגם הייתה שם איזו עובדת במטבח שעזרה לה. אבל שנייה לפני שהוא הגיע, הם נזכרו פתאום שהכינו את כל התבשיל, אבל דבר אחד הם שכחו לשים מלח. אז באה אשתו של אדמו"ר הזקן, נזכרה שהיא לא שמה מלח, אז היא שמה מלח. אחרי זה הבת שלו הגיעה וגם נזכרה שהיא לא שמה מלח, אז גם היא שמה מלח. ואחרי זה גם העובדת מטבח שהייתה שם גם נזכרה שוואלה, לא שמנו מלח, אז היא הוסיפה מלח. בקיצור, נהיה תבשיל, כן, תבשיל שכל כך מלוח שהיה קשה לגעת בו. קיצור, ואף אחד לא יודע, כי הכינו את זה בשביל אדמו"ר הזקן והאורח שלו, רבי שלמה מקרלין. הגישו את התבשיל לשולחן, מזגו להם לצלחות לכל אחד את התבשיל שלו. אז רבי שלמה מקרלין אוכל, אומר, מה זה, אי אפשר לאכול את זה. כאילו, הוא שם את זה בצד. אדמו"ר הזקן אכל את זה כפית אחרי כפית, וכאילו, לא... אז שלמה מקרלין אמר לו, כאילו... איך אכלת את הדבר הזה? אז כאילו הרגש שזה היה מלוח, אז אמר, לא יודע, אני מאז שהיינו אצל הרב המגיד, אז הוא הוציא לנו את הטעם מהמאכלים שאנחנו אוכלים. כאילו, אצל אדמו"ר הזה, כן, זה צדיק ברמה כזאת, שכאילו אין, לא מרגיש בכלל כשהוא אוכל משהו, אפילו שזה דבר מותר, ואוכל את זה לשם שמיים, זה הטעם שם לא, בכלל לא
נוגע לו, לא משחק לו, לא מרגיש אותו. לענייננו, אנחנו נמצאים עכשיו בפרק שהתחלנו לדבר על, אחרי שהוא דיבר על זה שיש את זה לעומת זה, שכמו שבנפש האלוקית, אז יש לה 10 כוחות ויש לה 3 לבושים ויש לה את המהות של הנפש, אז ככה גם הנפש שמצד הקליפה, הנפש הבהמית, הטבעית, אז גם כן יש לה 10 כוחות הנפש, יש לה גם כן שכל ומידות, שזה 10 כוחות הנפש, ויש לה גם כן לבושים, שזה מחשבה, דיבור ומעשה, רק מה, ויש לה את המהות שלה, רק מה שבמהות שלה היא בדיוק הפוך מהנפש האלוקית. המהות של הנפש האלוקית זה קדושה, והמהות של הנפש הבהמית זה סיטרא אחרא. מה זה סיטרא אחרא? אז זה מה שאדמו"ר זקן הסביר בפרק הקודם, סיטרא אחרא זה כל מה שהוא לא צד הקדושה. זה ככה הוא הגדיר את זה. סיטרא אחרא זה הצד האחר. מה זה הצד האחר? הצד האחר של הקדושה. זאת אומרת, יש את צד הקדושה וכל השאר זה נקרא צד האחר. אז אם ככה, מה זה צד הקדושה? אז הוא אומר, צד הקדושה זה כל מה שבטל הקדוש ברוך הוא, ולכן הקדוש ברוך הוא שורה שם. כל מה שבטל אליו יתברך. והוא חילק בין בפועל ממש כמלאכים עליונים, מלאכים בטלים לקדוש ברוך הוא לגמרי בפועל, עושים רק את רצונו של הקדוש ברוך הוא בגילוי, בין בכוח ככל איש ישראל למטה שבכוחו להיות בטל הקדוש ברוך הוא במסירת נפשו על קדושת השם. יהודי יש לו את הכוח של הביטול להתבטל לקדוש ברוך הוא, אם תעמיד אותו עכשיו, תצמיד אותו לפינה, הוא ימסור את הנפש בשביל הקדוש ברוך הוא. אז נכון שיכול להיות שעכשיו בפועל הוא לא בטל. בפועל הוא עושה מה בא לו, הוא בכלל לא קשור אפילו ההפך, אתה רואה מישהו שהוא מתנהג בצורה ממש הפוכה מהקדושה. אבל בכוחו להיות בטל, אם פתאום תצמיד אותו לפינה באיזשהו סיטואציה מסוימת, יצא החוץ הכוח המסירות נפש שלו, והוא ימסור את הנפש בשביל הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, זה שזה לא בגלוי, נכון, זה לא בגלוי, אבל זה קיים שם בפועל, בכוח, ולכן גם יהודי, אז הוא שייך לצד הקדושה. וסיטרא אחרא זה כל מה שזה לא צד הקדושה. כל מה שלא צד הקדושה. אז הוא אומר, אז הוא התחיל להגיד שכל מה שלא צד הקדושה זה קליפה וסיטרא אחרא. אבל בכל אופן יש מדרגות, יש מדרגות בקליפה. יש 3 קליפות הטמאות ורעות לגמרי, ואין בהם טוב כלל. והוא אומר שזה כל החיות של כל הדברים האסורים, וכל החיות של כל הצומח שאסור באכילה, וכל הבהמות והחיות ועופות ודגים שאסורים באכילה, ונפשות אומות העולם, וכל הדברים שאסור לעשות אותם, כל המצוות לא תעשה, וענפיהן, כל הדברים האלה, החיות שלהם זה בא משלוש קליפות הטמאות לגמרי. ואין בהם טוב כלל. אמרנו, מה זה, הסברנו בפרק הקודם, מה זאת אומרת אין בהם טוב? אז בפרק א' בתניא הוא הסביר מה זה הטוב שיש בנפש, מה זה הטוב שיש בקליפת נוגה. זאת אומרת, בקליפת נוגה, זה מה שהתחלנו בשיעור הקודם, שיש את המדרגה השנייה בקליפות, שזה גם כן קליפה, אבל זו קליפה קצת יותר גבוהה. זה קליפת נוגה זה נקרא, שהיא לא כולה רע, יש בה גם כן טוב. יש בה מעט טוב. ולכן אפשר כן לחבר אותה לקדושה. אז, אבל מה זה הטוב הזה? שבזה יש טוב ובזה אין טוב? אז הוא הסביר בפרק א' בתניא מה זה הטוב. הוא אומר שיש בנפש הבהמית שבישראל, שמקליפת נוגה יש בה גם כן טוב. מה זה הטוב הזה? זה מידות טובות. שיש בטבע כל איש ישראל בתולדותם. אצל יהודי אפילו אחד כזה שבכלל לא עובד על עצמו ולא מקיים מצוות בגלוי, יש לו 3 מידות טובות מצד התולדה שלו, זה מובנה בו. מה זה המידות הטובות האלה? אז הגמרא אומרת רחמנות, ביישנות, גמילות חסדים. למה זה נקרא מידות טובות? גם אצל, אתה יכול להיות גם לא יהודים שיש להם רחמנות וגמילות חסדים. למה זה נקרא שאצל יהודי זה נקרא שזה טוב? כי הוא מדבר כאן לא סתם על רחמנות וגמילות חסדים, אלא כאלה שנעשים בלי שום אינטרס. בלי שום אינטרס. רחמנות וגמילות חסדים כאלה שבאות באמת בצורה תאורה לגמרי, בלי שום אינטרס, באמת
בשביל לעזור לזולת, לגמרי. לא בשביל לקבל מזה לא פרס, לא גן עדן, לא תחושה טובה, שום דבר. באמת, אפילו לא משהו דק כזה כמו להרגיש טוב עם עצמי. רק בשביל לעזור לו, אפילו שיכול להיות שאני לא ארגיש טוב עם עצמי. אז אצל יהודי יש לו את הכוח, יש לו את המקום הזה בנפש, שהוא יכול לעשות משהו, אפילו שלא יוצא לו מזה כלום, עד רבה הוא ייפגע מזה. הוא ייפגע מזה, זה דווקא ידפוק אותו, ובכל אופן הוא יעשה את הדבר הזה. אז זה נקרא טוב שמצד הנפש הבהמית. אז שאלנו שם בפרק א', אם ככה, למה זה נקרא מצד, למה זה טוב של הנפש הבהמית? למה זה לא נקרא טוב של הנפש האלוקית? מה מבדיל את החסד הזה שנעשה מצד הנפש הבהמית, לבין חסד שנעשה מצד הנפש האלוקית? שלזה אתה אומר, גם לזה אתה קורא טוב. גם חסד שנעשה מצד הנפש הבהמית, אתה קורא לה טוב. אז מה ההבדל בין חסד של נפש האלוקית לבין חסד שבא מצד הנפש הבהמית? אז אז אמרנו, חסד שמצד הנפש הבהמית, אמנם זה בלי שום אינטרס, אתה עושה את זה באמת לשם שמיים לגמרי, אבל זה בא מצד הטבע שלך, בתולדותם. זה נמצא אצלם בטבע, בתולדה שלנו. אתה עושה את זה מצד הטבע שלך. אתה רואה את הסיטואציה ואתה מרחם עליו באמת, ואתה עושה איזושהי פעולה של רחמנות או של גמילות חסדים. אז זאת אומרת, אתה עושה את זה מצד הטבע שלך, לא בגלל שאתה עשית איזה עבודה עם עצמך, שחשבת רק רגע מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני, שאני אעזור לו, שאני לא אעזור לו. כל עוד שעשית משהו מצד הטבע שלך, אז נכון, עשית כאן מצד הפעולה, זה נקרא טוב, כי הפעולה היא טהורה. הפעולה היא חסד, בלי אינטרס, זה נקרא טוב. טוב שמדובר עליו בתניא, זה לא טוב חיצוני, שאתה עושה משהו של חיצוני, זה נראה טוב, אבל בפנימיות אתה יש לך אינטרסים וכל מיני, זה לא נקרא טוב על פי, בספר שמדבר על פנימיות, בספר התניא. ספר התניא כשהוא אומר טוב, הוא מדבר על טוב שהוא טוב פנימי. זאת אומרת, בלי אינטרסים, באמת, אתה עושה משהו באמת בשביל הזולת. אבל, אז הפעולה הזאת שבאה מצד הנפש הבהמית, זה נקרא טוב, אבל זה טוב כזה שהוא בא מצד הטבע שלך. אתה באמת לא חושב על עצמך, אתה חושב רק על השני, אבל זה לא עובר איזושהי מחשבה של מה השם רוצה ממני. לדוגמה, אתה פוגש איזה מישהו ברחוב, והוא מבקש ממך עכשיו עזרה, ואתה מרחמנות, אתה נותן לו עכשיו צדקה. עשית פעולה טובה? יכול להיות, אם זה היה באמת, באמת בלי אינטרס, לא בשביל להרגיש טוב עם עצמך וכל מיני כאלה, אז יכול להיות שבאמת זה היה פעולה טובה. האם זה פעולה טובה של הנפש האלוקית? אז אם לא עצרת וחשבת מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני, ועשית איזו עבודה ששינית את מה שהיה בא לך לעשות מצד הטבע. כאילו, חשבת רגע, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני? אולי הוא רוצה ממני שאני אתן יותר ממה שרציתי לתת לו מצד הטבע. רציתי מצד הטבע לתת לו שקל, להשקיט ולהגיד, עזרתי לו. ואם אני אתבונן בזה, אז יכול להיות שאני אגיד לעצמי, למה, מה השקל יעזור לו? אני צריך לתת לו עכשיו 100 שקל, לא שקל. סתם לדוגמה. או להפך, אני אגיד לעצמי רק, נכון שאני בא לי לתת לו שקל ומצד הטבע לעזור לו בלי אינטרס. אבל יכול להיות שבסיטואציה הזאת אני לא צריך לתת לו כלום, כי הכסף הזה ילך בכלל למשהו שהוא לא טוב. אז נכון ש... אז אני לא נותן לו. או כל דבר אחר. אני שואל את עצמי מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני, ואני מוכן לעשות מאמץ ולעשות משהו נגד הטבע שלי כדי לעשות את הדבר הנכון. אז זאת אומרת, זה שזה טוב במהות שלו, זה לא עושה את זה נפש אלוקית וקדושה. ועד רבה, כשאתה עושה איזושהי פעולה של טוב שהיא באה מצד הנפש הבהמית, אז כנראה שאתה פועל לא טוב בעולם. כנראה פעולה שבאה באמת ממקום טהור אצלך של לעשות פעולה טובה, לעשות פעולה טובה על אמת, בלי אינטרסים. אבל לא הכנסת את המערכת שיקולים של הנפש האלוקית, של מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני ואני מוכן לעשות עבודה, להתאמץ, לא כמו שרציתי לעשות מצד הטבע. אז כנראה סביר להניח שהפעולה שביצעתי היא דווקא עשתה משהו לא טוב בעולם. או שזה לא עשה מספיק, או שזה לא מה שהייתי, לא מה שמצפים ממני לעשות, או שזה גרם לו לעשות משהו לא טוב.
זה כנראה, אם לא הפעלתי מה רוצים, אז נכון שהעניין בעצמו הוא מזוכח, אבל יהודי, התפקיד שלו בעולם זה לחבר את הדברים לקדושה. ואם הוא לא הכניס לתוך התודעה שלו, כשהוא עושה את הפעולות שלו, הוא לא מכניס את הנפש האלוקית, אז אפילו שזה מצד הטבע, הוא עושה כאן איזושהי פעולה טובה, אבל זה לא יתחבר לקדושה. זה לא, הקדוש ברוך הוא לא נכנס כאן למערכת השיקולים, אתה עושה משהו מצד הטבע. אז נכון שיש בך איזה נקודות בטבע שהן טובות מצד עצמם, אבל לא עשית את השליחות שלך, שלך שבשביל זה אתה נמצא פה, לעשות דברים, לחבר אותם לקדושה. אז ככה הסברנו מה ההבדל בין טוב של נפש בהמית לבין טוב של נפש אלוקית. אז עכשיו נחזור חזרה לענייננו. הוא אומר שבשלוש קליפות הטמעות אין בהם טוב כלל, אז אין בהם טוב כלל, הכוונה היא שאין בהם את היכולת הזאת להתחבר בעצמם בצורה ישירה לקדושה. הנפש הבהמית, שיש בה את הטוב הזה, לעשות משהו, לעשות משהו בלי אינטרס, אז עכשיו, אם אתה עכשיו תפעיל גם את הנפש האלוקית, תוכל עכשיו לחבר את הנפש האלוקית לקדושה באופן ישיר. לעומת זאת, יש דברים כאלה שמצד עצמם, נבראים כאלה שמצד עצמם, יכולים לעשות הרבה פעולות שאנחנו נקרא להם טובות בעולם, אבל לעשות משהו כזה של לחבר אותו לקדושה, שלא יהיה בכלל את המציאות שלהם בתוך העניין, שזה לא יהיה בלי שום אינטרס, זה לא שייך. הנבראים, העולם נברא באופן כזה שגם הצומח, גם החי וגם המדבר, כולם, מה שמפעיל אותנו זה האינטרס. זה הטבע של העולם. אז להתחבר לקדושה, כדי להתחבר לקדושה, זה צריך להיות באופן כזה שעכשיו זה באופן עקיף יתחבר כן לצד הקדושה. זאת אומרת, עכשיו, אם יהודי עכשיו ישתמש בכוח שלו, דרך אגב, לא חייב להיות שיהודי משתמש בכוח שלו, ליהודי יש את הכוח לעשות משהו בלי אינטרס ולחבר את זה לקדושה, אבל יכול להיות שרוב היום בכלל הוא לא מונח בזה בכלל, אבל אם הוא כן מונח בזה, והוא עכשיו משתמש בכוח שיש לו כדי לעשות פעולה שהיא אמיתית ולחשוב מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו, הוא עושה את זה. אז עכשיו כל מה ששותף איתו במהלך הזה, הוא מתחבר לקדושה. זאת אומרת, אם עכשיו אני למשל רוכב על הסוס כדי להגיע לאיזה יעד שאני צריך להגיע אליו מצד הקדושה, אז גם הסוס הוא שותף ולעבודת השם, וכל הבריאה שקשורה לכל מה שאני עושה, אז מתחברת יחד איתי לעבודת השם. זאת אומרת, התפקיד של היהודי זה לחבר אותו ואת כל הסביבה שלו ואת כל הדברים שהוא עוסק בהם, לחבר אותם. ליהודי יש את הכוח להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש, לחבר את כל העולם, לחבר אותו לקדושה באופן כזה שבאמת כל הבריאה משרתת את הקדושה, את הקדוש ברוך הוא. אז זה שלוש קליפות הטמעות הן צריכות איזשהו ממוצע שיחבר אותם לקדושה. לעומת זאת, קליפת נוגה היא גם כן, קליפת נוגה היא משהו כזה שמצד עצמה היא יכולה בעצמה להתקלל ולהתחבר בקדושה. היא לא צריכה על ידי איזשהו ממוצע. מה זאת אומרת? אם אני עכשיו לוקח איזשהו מאכל כשר, לוקח לחם. הלחם מצד עצמו, מה זה? החיות שלו, הלחם כשר כמובן, שיסרו את החיטה ועשו כמו שצריך, ועכשיו אני אוכל את הלחם, מברך עליו ואוכל אותו לשם שמיים. אז הלחם עצמו, מה זה? הלחם עצמו זה שייך לקליפת נוגה, כמו שאמרנו בתחילת הפרק, שכל הדברים המותרים. מהדומה, מהצומח, מהחי, וגם הנפש הבהמית שבישראל, החיות שלהם זה מקליפת נוגה. אז אם עכשיו אני הולך ואוכל את הלחם הזה, מה נהיה איתו? אתה יכול להעלות אותו. הוא נהיה חלק ממני. הוא מתקלל בי. ועכשיו, כשאני מתחבר לקדושה, הוא יחד איתי באופן ישיר מתחבר לקדושה. זאת אומרת, אני מחבר אותו באופן, הדברים המותרים יכולים להתחבר באופן ישיר לקדושה. באמצעות היהודי, כמו הנפש הבהמית. גם הנפש הבהמית, זה שיש בה טוב, זה לא אומר שהיא מתחברת לקדושה. הנפש הבהמית, זה שעכשיו אתה עושה מעשה טוב בלי אינטרס, זה לא קדושה עדיין. כדי שזה יהיה קדושה, אתה צריך את הנפש האלוקית בתמונה, באמת לחשוב למה אני עושה את זה, ואיך לעשות את זה, ואז אני לוקח את הנפש הבהמית הזאת, אפילו שהיא עושה דברים בלי אינטרס, ואני מחבר אותם לקדושה.
זאת הנפש, כל קליפת נוגה, כוללת הנפש הבהמית, כדי להתחבר לקדושה, היא חייבת את הכוח של הנפש האלוקית, שהיא תחבר אותה. בעצם התפקיד של הנשמה שירדה כאן לעולם זה לחבר את הגוף ואת כל החלק של, את כל החלק שלו בעולם, לחבר אותו לקדושה, ועל ידי זה שאנחנו עושים את כל העבודה הזאת, כל היהודים במשך כל הדורות עושים את העבודה הזאת, אז אנחנו מחברים את כל העולם כולו לקדוש ברוך הוא. ואז בעצם ברגע שביררנו את כל, את כל החיות של העולם הזה וחיברנו אותו, אז העולם מוכן ומוכשר לגאולה ומגיעה הגאולה. אז קליפת נוגה, קליפת נוגה זה קליפה כזאת שאמרנו שהיא רובה רע, אבל יש בה גם טוב. ולכן יש את הכוח, בגלל שיש בה כן את הניצת של הטוב, שיכול להתקלל בקדושה, אז לכן אפשר לחבר אותה לקדושה. אבל מצד שני, היא יכולה להתחבר לקדושה, והיא יכולה גם בדיוק ההפך לרדת לשלוש קליפות הטמיעות. אז בעצם לכאן אנחנו הגענו בשיעור הקודם, ונקרא את זה עכשיו מבפנים. זה עמוד 22. אני נחזור טיפה אחורה כדי להתחבר לעניין. עמוד 22, שורה שביעית מלמעלה, אחרי הסוגריים, והיא בחינה ממוצעת. הקליפת נוגה הזאת היא בחינה ממוצעת בין שלוש קליפות הטמיעות לגמרי ובין בחינת ומדרגת הקדושה. ולכן פעמים שהיא נכללת בשלוש קליפות הטמיעות, כמו שכתוב בעץ חיים שער ממתת ריש פרק ד' בשם הזוהר, ופעמים שהיא נכללת ועולה בבחינת ומדרגת הקדושה. הכל תלוי בך, יש לה את היכולת להיכלל, היא יכולה להיכלל או בשלוש קליפות הטמיעות, זה משהו כזה ניטרלי שיכול להיכלל כאן וכאן, או שנכללת בשלוש קליפות הטמיעות, או היא יכולה גם להיכלל בבחינת ומדרגת הקדושה. מה זאת אומרת? אז הוא מביא עכשיו כמה דוגמאות. דהיינו, כשהטוב המעורב בה נתברר מהרע וגובר ועולה ונכלל בקדושה, יש בה כוח, יש בה איזשהו, יש בה כוח לתת ליהודי כוח, לתת לו חיות וכוח, ואת החיות והכוח הזה יהודי יכול להשתמש בזה לעבודת השם. ואז ברגע שהדבר הזה נתן לו חיות וכוח, ועם החיות הזאת הוא השתמש כדי לעבודת השם, אז מאיפה היה לך כוח עכשיו להתפלל? לפני רגע אתה רצית להתפלל, היית עייף, לא היה לך כוח, הלכת ואכלת איזשהו דבר מאכל, אכלת קוביית שוקולד, קיבלת כוח, עכשיו אתה הולך ומתפלל, אז מאיפה בא לך הכוח הזה? ממה שאכלת. אז זאת אומרת שזה נכלל, החיות הזה במאכל, החיות שהמאכל נתן לך נכלל בקדושה. אז זה מה שאומר, הטוב שיש בזה, הטוב שיש בזה זה החיות שזה יכול לתת לך. החיות שזה נותן לך זה חיות, חיות, חיות כזאת שאתה יכול לחיות איתה. אז הוא מביא עכשיו דוגמה, כגון דרך משל, האוכל ביסרא שמיינא דתורה ושותה יין מבוסם להרחיב דעתו להשם ולתורתו. הוא מביא דווקא שתי דוגמאות מאוד קיצוניות. דווקא שתי דוגמאות שמבטאים הכי הרבה את התאווה של את התאווה של הבן אדם. בשר ויין. זולל וסובה. כן, בן סורה ומורה, זולל וסובה. זה אחד כזה שהוא מונח בתוך הגשמיות, הוא כל הזמן רוצה לאכול בשר ולשתות יין. זה מסמל את ההסתאבות ואת הצי התאווה. אז הוא אומר, כן, אבל אתה יכול לקחת את המאכלים האלה ולהשתמש בהם כדי להרחיב דעתך להשם ולתורתו. כדי אמר רבה, חמרה וריחה חולו. כן? רבה אמר שחמרה וריחה, חמרה זאת אומרת יין, הם מפקחים את, הם פותחים את דעתו לעבודת השם. היה
זה מופיע בגמרא, ושם בגמרא מופיע שהיה שם דיון בקשר ליין ובשר, שיין ובשר מצד אחד זה הדברים שהכי הכי, מצד אחד כתוב שיין ישמח לבב אנוש, מצד שני יין גם יכול לגרום לבן אדם לרדת עד למדרגה הכי תחתונה. אז רבא אמר את הדבר הזה, יין יכול להיות ככה וככה, אבל יש ליין את הכוח לתת לך חיות, לפקח את דעתך לעבודת השם. אז או בשביל, אז זה דבר אחד, אתה שותה יין או אוכל בשר כדי לפתוח את, להרחיב את דעתך לעבודת השם, או בשביל כדי לקיים מצוות עונג שבת ויום טוב. אז גם כן, אתה עכשיו יש מצוות עונג שבת, כדי לקיים מצוות עונג שבת, אז אתה יודע, בשבת יש עניין דווקא לאכול מאכלים טובים, אז אתה אוכל מאכלים טעימים כדי לקיים מצוות עונג שבת. עכשיו, בזה עצמו ידוע שאצל החסידים פחות הידרו בכל המצוות ששייכים ל, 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 לעניין של תענוג ושל תאוות הגוף, פחות הידרו בדבר הזה. כן? יש סיפור בשם הבעל, שמספרים שהבעל שם טוב היה מדי פעם, היה יושב עם התלמידים שלו, והיה אומר להם, בואו תשימו את הידיים שלכם אחד על השני, והיו שימים ידיים אחד על הכתפיים של השני, ואז הם היו רואים כל מיני חזיונות. יש כל מיני סיפורים על חזיונות שהם ראו כשהם היו ככה יושבים במעגל, כולם ביחד, הבעל שם טבע איתם ביחד, וככה הוא הרים אותם לאיזשהו מדרגה יותר גבוהה. אז יש כמה סיפורים כאלה, מה הם ראו כשהם שמים ידיים אחד על השני. אחד הסיפורים זה שפתאום הם ראו, זה היה בשבת, והם שמים ידיים אחד על השני, ופתאום הם ראו שור עם שטריימל, שטריימל זה הכובע היהודי של פעם, של שבת, הכובע השבתי, יושב ואוכל. הם נבהלו, מה זה, כאילו שור עם בגדי שבת ושטריימל, יושב ואוכל. אחרי זה, כאילו, הם הורידו את הידיים אחד עם השני, אז הם הבינו שיש איזה יהודי שנמצא שם לא רחוק, שהוא בא כביכול לקיים את מצוות עונג שבת, אבל תכלס הוא מונח בבשר לגמרי. מקום שדעתו של אדם נמצאת, שם הוא נמצא. אז הוא היה מונח כל כך בבשר, שהוא כבר, שלכאורה, כאילו, מה קרה? הוא מקיים מצוות עונג שבת, מה? אבל עונג שבת בסדר, אבל השאלה באמת, כאילו, מה, כאילו, אנחנו לא, כאילו, יש את האמת, כאילו, אתה באמת אוכל את זה לעונג שבת, או ש... אז לפחות, כאילו, גם אומרים שיש כאלה חסידים, יש כאלה שנוהגים, כשאוכלים בשבת, אז לפני שאוכלים, אז אומרים לכבוד עונג שבת, כן? מפגישים לך בשר טוב, לכבוד עונג שבת, אוכל, מפגישים לך דג טוב, לכבוד עונג שבת. אצל חסידים לא עושים את זה, לא אומרים את זה, כאילו, כי מה אתה משחק אותה לכבוד עונג שבת? זה לכבוד הבטן שלך, זה טעים לך, תאכל, זה לכיפק, מה אל תשחק אותה עכשיו, אתה אוכל את זה לכבוד עונג שבת. אבל בכל מקרה, הנקודה, אם אתה עכשיו אוכל משהו, והמטרה שלך משהו שהוא אפילו שזה משהו של תענוג, באופן כללי, בדרך כלל, אתה צריך פחות לחפש את התאווה, ויותר להשתדל לאכול את הדברים שבאמת ייתנו לך כוח בעבודת השם, כוח פיזי בעבודת השם. לפעמים אתה צריך לפקח את דעתך. אתה עכשיו קצת מדוכדך, אתה רוצה עכשיו קצת להוסיף לך שמחה, אתה לוקח כוסית של יין. עוד פעם, למה אתה שותה את הכוסית של היין? כי אתה רוצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה. אתה חושב על הקדוש ברוך הוא במחשבה שלך כשאתה שותה את היין, אתה חיברת את הדבר הזה לקדושה. עכשיו אנחנו לא עומדים כאן עם איזשהו אקדח על הרקה, האם זה באמת היה לשם שמיים או לא היה לשם שמיים. הנקודה היא, אתה חשבת למה אני אוכל את זה? למה אני שותה את זה? ואמרת לעצמך, אני אוכל ושותה את זה כי לכאורה זה לא בריא, זה כן בריא, למה אני אוכל את זה? כי אני רוצה, הכנסת, הקדוש ברוך הוא נכנס לך במחשבות, הנפש האלוקית הייתה שם, חיברת את זה לקדושה. כן? אז ברגע שעשית את הדבר הזה, אז לקחת את החיות שהייתה מקליפת נוגה, את הטוב שיש בזה, וחיברת והכללת את זה נכלל בקדושה. לקיים מצוות עונג שבת ויום טוב. אז הוא אומר, אז אני אתברר חיות הבשר והיין שהיה נשפע מקליפת נוגה,
ועולה להשם כעולה וכקורבן. כעולה וכקורבן זה עולה להשם. עולה זה כמו הבשר שמקריבים אותו קורבן עולה, זה עולה להשם. אתה המזבח. יש את בית המקדש הגשמי שהיו מעלים את המזבח על גבי, את הבשר על גבי המזבח. יהודי הוא המזבח של הקדוש ברוך הוא. עשו לו מקדש ושכנתי בתוכם. אתה המזבח של הקדוש ברוך הוא, אתה התפקיד שלך. זה שכל מה שמתעסק איתו שיעלה ויקלל בקדושה, לעלות אותו כעולה וכקורבן. אז אם אתה אוכל את הבשר השמן, הבשר המשובח הזה, אתה אוכל אותו באמת לשם שמיים, אתה חושב למה אני אוכל אותו, ואתה באמת משתדל שזה יהיה מכוון נכון, אז זה עולה להשם כעולה. וכקורבן, זה גם היין, כשהיו מקריבים קורבן לבית המקדש, אז היה את העולה ועל זה היו מנסחים יין. היין זה נקרא הקורבן. אז זה עולה להשם כעולה וכקורבן, גם הבשר עולה ונכלל בקדושה, וגם היין עולה להשם ונכלל בקדושה, והבשר והיין כוללים את כל המאכלים והמשקים. הבשר זה מסמל את צי התאווה של המאכלים, והיין מסמל את צי התאווה של המשקים, וכשאתה... אז לכן הוא מביא את שתי הדוגמאות האלה, כי אפילו את הבשר והיין, שזה השיא של המאכל, תאוות המאכל והשיא של תאוות המשקה, אתה יכול לחבר אותו לקדושה. ברגע שזה מותר וכשר, אתה יכול, זה הכל תולי בך. אתה יכול עכשיו לחבר את זה, לעלות את זה כעולה וכקורבן, ואתה, לא רק שאתה העלית את זה, אלא העלית את כל מי שהתעסק בייצור של היין, ובייצור של ובשחיטה של הבשר, והעלית את כל התהליך, העלית אותו לקדושה. אז זה אופן אחד. וכן, זה במאכלים. אבל יש דברים מותרים שזה לא קשור, לאו דווקא מאכלים. אז לכן הוא מביא עכשיו עוד דוגמה. וכן, האומר מילתא דבדיחותא. לפקח דעתו ולשמח ליבו להשם ולתורתו ולעבודתו, שצריכים להיות בשמחה. שימו לב, הוא אומר כאן שלוש דברים. לשמח ליבו להשם ולתורתו ולעבודתו. כי כתוב שאין השכינה שורה, אלא מתוך שמחה. אז לכן הוא לשמח ליבו להשם. הוא רוצה שהשכינה תשרה, הוא צריך להיות בשמחה. אם לא בשמחה, אז בעינם שהוא בעצבות, אז אין השכינה שורה מתוך עצבות. אז הוא אומר מילתא דבדיחותא כדי לשמח ליבו להשם ולתורתו, כי גם כתוב שאין לומדים תורה אלא מתוך שמחה. אז לכן הוא עכשיו הולך ללמוד תורה, אם הוא עכשיו בא ללמוד תורה מתוך... איזשהו דכדוך, אז התורה לא תיקלט, הוא לא יכל לחדש ולקלוט באמת את העומק של התורה. הוא ברגע שהוא מדוכדך, אז מקסימום השטחיות של התורה יכולה להתאפס בו במקרה הטוב, אבל באמת לקבל את העומק של התורה, אתה חייב להיות פתוח. פתוח, אז הדברים נכנסים לך. אז לכן, אין התורה, אין לומדים תורה אלא מתוך שמחה. וגם לעבודתו, עבודה, מה זה עבודה? תפילה, כן? איזה עבודה שבלב זו תפילה. אין ניגשים להתפלל אלא מתוך שמחה. גם כן, אתה רוצה עכשיו לגשת לקדוש ברוך הוא ולהתחבר איתו, הרי מה זה תפילה? כתוב, אין ניגשים אלא מתוך כובד ראש. מתוך כובד ראש ושמחה ביחד. מה זה תפילה? תפילה זה מלשון נפתולי אלוקים נפתלתי. התופל כלי חרס. תופל זה להתחבר, לחבר. תפילה, להבדיל בשפות אחרות, התרגום של המילה תפילה זה פרייר. פרייר, התרגום המילולי של זה באמת זה בקשה. אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא דברים. תפילה זה לא לבקש. תפילה זה להתחבר. אתה רוצה עכשיו להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. תפילה זה הזמן שאתה יכול עכשיו להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אתה מתבונן באלוקות, אתה מתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אז אם אתה רוצה להתחבר איתו, אי אפשר להתחבר אלא מתוך שמחה. אז לכן, בן אדם עכשיו ניגש, או כדי שתישאר בו שכינה כי הוא רוצה, או בגלל שהוא ניגש עכשיו ללמוד תורה, או בגלל שהוא הולך להתפלל, הוא צריך להיות בשמחה. אז הוא אומר מילתא דבדיחותא כדי לפקח דעתו ולשמח ליבו להשם תורתו ועבודתו, שצריכים להיות בשמחה. וכמו שעשה רב לתלמידיו, שאמר לפני מילתא דבדיחותא תחילה ובתחי רבנן. סיפור שמופיע בגמרא, שרבה, הוא היה בא ומלמד את התלמידים שלו, אז לפני שהוא היה מתחיל את הלימוד, קודם כל,
הוא היה אומר מילתא דבדיחותא. למה? כדי לפתוח להם את הלב. אחרת אם אתה אומר ישר, ישר אתה הולך לדברים, אז זה נהיה כבד, ולאו דווקא שנפתח להם, שהם פתוחים לשמוע. אז לכן קודם כל הוא אמר למילתא דבדיחותא כדי לפקח דעתם, ושהם יהיו קצת יותר משוחררים, ואז הוא התחיל לתת להם קצת יותר באימתא, ככה כתוב באימה. דרך אגב, אם מתבוננים, אם פותחים את המקור של זה בגמרא, אז רואים שזה, כאן הוא כותב שכמו שעשה רבא לתלמידיו. אבל במקור, אם פותחים את הגמרא, אז רואים שהסיפור הוא רבא ותלמידיו. רבא עשה לתלמידיו ככה. רבא היה אומר להם את ה... קודם כל, מילתא דבדיחותא, ואז הם היו מתיישבים באימה. רבא היה בן אדם מאוד רציני. יש רבא ורבא, זה שני אנשים שונים. רבא היה בן אדם מאוד רציני. הוא אומר, קודם כל מילתא דבדיחותא, ואז הוא היה כולם מתיישבים באימה, והיה מתחיל להפציץ בהם תורה. אבל קודם כל הוא פתח את ליבם באיזה מילתא דבדיחותא, כדי שיהיו יותר משוחררים לקבל את הדברים. אבל בכל אופן כאן הוא מביא דווקא רבא. אז מסתבר שבאמת כשבודקים, אז יש גם, יש כמה מקורות שהסיפור הזה דווקא מופיע על רבא. הרבי מביא את זה באחד מהשיחות, והוא אומר שבאמת כאילו חייבים לומר שאצל שניהם זה היה. אצל שניהם היה שהם פתחו בבדיחותא ואחרי זה אמרו את זה. לכן זה, יש מקום שזה כתוב על רבא ויש מקום שזה כתוב על רבא. למה אדמור הזה כן דווקא בחר להביא כאן את הסיפור דווקא עם רבא? הרי במקורות הראשיים כשתפתחו, אז הסיפור הוא על רבא, לא על רבא. אדמור הזה כן בכל אופן, אה? שני אנשים שונים. שני אנשים שונים, ובמקור, בגמרא, אז הסיפור על רבא, אדמור הזה כן, מביא רבא שזה מופיע באיזשהו, כל מיני גרסאות של רבנו חננאל וכל מיני דברים כאלה מאוד נדירים, שאם זה מופיע שם אז כנראה שיש גם, שהסיפור הזה היה גם איתו, אבל למה אדמור הזה כן הוא יכול דווקא את הזה? אז מסתבר שרבא, מה אנחנו יודעים עליו? בתחילת התניא אמרנו שרבא היה אחד כזה שלא פסיק פומי מגירסה. רבא היה אחד כזה שלרגע אחד לא הפסיק ללמוד. הוא היה כל הזמן, אז אחד כזה שהוא כל הזמן לא מפסיק לרגע ללמוד, אז גם הוא, כדי שהלימודים שלו שהוא רוצה להעביר לתלמידים, כדי שהם יתקבלו, הוא בכל אופן מפסיק את הלימוד שלו. ואמר למילתא דבדיחותא שזה קצת ירידה ממדרגתו, כי הוא אחד כזה ששנייה אחת כתוב עליו, מסופר עליו כשבא מלאך המוות, שהגיע הזמנו ובא מלאך המוות כדי לקחת את נשמתו, אז הוא לא הצליח לקחת אותו, כמו אותו סיפור עם דוד המלך, כי הוא, בגלל שהוא כל הזמן היה עסוק בתורה, לא פסיק פה ממגירסה, אז מלאך המוות אין לו אחיזה בקדושה. הוא לא הפסיק כל הזמן להגיד תורה, אז הוא לא הצליח לקחת את הנשמה שלו. אז הוא עשה איזשהו טריק שהוא הריש בשיחים משהו, ובאמת לרגע הוא השיח את דעתו, וברגע שהוא השיח דעתו, אז הוא לקח את הנשמה שלו, והוא נפטר. אבל אז היה אחד כזה שלא ביטל תורה אפילו לשנייה אחת, מה שנקרא תורתו אומנותו על אמת, לא בכאילו. כתוב ש... מי שתורתו אומנותו, אז הוא לא צריך להפסיק את הלימוד שלו בשביל לקיים מצווה. כן, כמו רבי שמעון בר יוחאי, שהוא היה אחד כזה, שגם לא היה צור בשביל להתפלל, בגלל שתורתו אומנותו, הוא לרגע לא מפסיק בלימוד התורה. שנייה אחת הוא לא מבטל, אז אם אתה באמת אחד כזה שתורתך אומנותך, אז אתה פטור ממצוות מסוימות. אז היינו חושבים שאחד כזה, כשהוא מלמד את התלמידים שלו, אז חבל על כל רגע של לימוד, כי חבל שהוא יבטל את התורה, שהוא כזה כל כך לא מבטל רגע של תורה, אז הוא יבטל תורה. אז בכל אופן הסיפור הוא שגם הוא הפסיק, אבל זה לא הוראה לכל אחד ואחד. רבא, לעומת זאת, היה אחד כזה בדיוק הפוך. רבא היה מלמד כל הזמן הרבה סיפורים, כל הלימוד שלו היה באופן קצת יותר קליל. ובכל אופן, אפילו שהלימוד שלו היה באופן קליל, בכל אופן, כדי שזה יהיה עוד יותר מתקבל את הלימודים שלו, אז לפני שהוא התחיל גם את הלימוד הקליל שלו, הוא קודם כל התחיל במילתא דבדיחותא. אז זאת אומרת, זה בא לומר לנו שאפילו אחד כזה, שהמילתא דבדיחותא שלו היא לאו דווקא נצרכת. לא, כאילו זה, אבל בכל אופן,
הוא חשב שכן. הוא חשב שלמרות שהלימוד התורה שהוא לומד גם ככה הוא כליל וחי, וכולם שם היו עירניים לגמרי, אבל הוא חשב שבכל אופן כדאי להתחיל באמת על ידיחות יותר, יותר לפתוח אותם שיהיו כלים לקבל. גם זה, אפילו מה ששיקול דעתך, זה עניין של שיקול דעת, כאילו זה לא משהו כל כך ברור. יכול להיות שהוא לא צריך להתחיל במילתא דבדיחותא, קצת ביטול תורה, חבל. לא. מילתא דבדיחותא זה עניינים של ליצנות, לכאורה, כן? אני מספר איזה בדיחה, משהו של ליצנות, שליצנות, למדנו בפרק א', זה שייך ל... זה מידה לא טובה. אבל אם אתה משתמש בזה כדי לעבודת השם, אז לקחת משהו שהוא על הדמ... ככה בדמדומים, וחיברת אותו לקדושה. לקחת משהו שהוא ככה, שהוא... זה כמו, זה הוביל עוד פעם דוגמה שהיא כמו בשר ויין, שהיא נמצאת ככה, היא ממש על הקו, ליצנים, זה משהו ש... אומרים, במושב ליצים לא ישב, אסור לך אפילו לשבת באזור שיש ליצנים, אתה צריך להתרחק משם, מרוב שזה דבר שהוא לא טוב. אז אם אתה רוצה לשמח אנשים, כאילו לא... זה מה שאנחנו אומרים כאן. אבל אם אתה עושה... הוא חושב על הקדוש ברוך הוא, כאילו חושב לשמח את האנשים האלה שהם באיזושהי עצבות. אז אם זה לא קשור לקדוש ברוך הוא, אז זה עדיין קליפת נוגה שעוד לא שייך לקדושה. זה צריך להיות אצלו שהוא ירגיש שיש בזה שליחות אלוקית. אם זה אצלו מתחבר לשליחות אלוקית, ולכן הוא גם קצת משנה מהטבע שלו. הוא היה מספר הרבה בדיחות, אולי יספר קצת פחות, אולי יספר יותר, לא שהוא חושב מה הוא צריך לעשות לשם שמיים, אז זה מתחבר לקדושה. בכל מקרה, אבל הוא הביא דווקא את הדוגמה הזאת של פעולה, שמצד עצמה, זה הפעולה הכי לא קשורה לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא זה עניין רציני, זה לא ליצנות. ובכל אופן, גם את המילתא דבדיחותא אפשר לחבר לקדושה. אז זה עוד פעם משהו, זה רק מראה לך שכל משהו מקליפת נוגה, כל דבר שהוא מותר, אז אתה יכול על ידי עבודה שלך, אבל זה עבודה. עם הנפש האלוקית, אתה צריך להכניס את הנפש האלוקית לתמונה. כי אם אתה עובד עם הטבע שלך, אז אתה עשית משהו שהוא מותר, ויכול להיות שעשית את זה גם ככה בלי אינטרס, אבל זה לא יתחבר לקדושה. זה, עשית את זה משהו מצד הטבע שלך. כל התפקיד שלנו זה לחבר את הטבע לקדוש ברוך הוא, לקדושה. אז אתה צריך להכניס את הנפש האלוקית שלך לתמונה, לעשות איזושהי עבודה מסוימת ולחבר את המהלך, ואז אתה מעלה את זה לקדושה. זה עולה ונכלל בקדושה. עכשיו הוא אומר, אבל. אך מי שהוא בזוללי בשר וסובי יין, למלות תאוות גופו ונפשו הבהמית, שהוא בחינת יסוד המים מארבע יסודות הרעים שבה, שממנו בחינת יסוד שממנו מידת התאווה. כן, ברגע שבן אדם אוכל את הבשר או שותה את היין רק מצד התאווה שלו, אז זה בא מיסוד המים שבנפש הבהמית. הנה, על ידי זה יורד חיות הבשר והיין שבקרבו ונכלל לפי שעה ברע גמור שבשלוש קליפות הטמאות, וגופו נעשה להן לבוש ומרכבה לפי שעה. אז יש כאן איזו הדגשה מסוימת. אם זה היה דבר מותר, בשר כשר, יין יתר, ועכשיו הוא שתה את זה סתם, אכל את זה סתם, לא לשם שמיים. הוא גם אמר בדיחות כדי לשמח את האנשים, סתם, לא לשם שמיים. מה קורה? זה דבר מותר, לא עשיתי שום דבר אסור. אכלתי בשר כשר, למהדרין, בהכשר טוב, יין כשר. אבל זה לא היה לשם שמיים. אז הוא אומר, החיות, לכל דבר יש את החיות שלו. יש את החיות של הבשר והיין. שהחיות הזאת שאכלתי אותה, שאכלתי את הבשר והיין, זה הפך להיות החיות שלי. החיות הזאת היא שמאחר ויש מצווה בתורה של קדש עצמך במותר לך. זאת אומרת שגם דברים שמותרים, אז הם צריכים להיות מחוברים לקדושה, זה מצוות עשה. קדש עצמך במותר לך. אז ברגע שעשיתי דבר שהוא מותר לי, ולא חיברתי אותו לקדושה, אז באותו רגע חיברתי אותו, עברתי על איזשהו מצוות עשה. באותו רגע החיות הזאת היא, של הדבר הזה, שזה חיות שהיא מצד עצמה היא בסדר, אבל היא נכללה לפי שעה בשלוש קליפות הטמאות.
בדבר אסור. כי האסור הוא שעשיתי משהו שהפך השליחות שלי, הפך מה שהייתי צריך לעשות. אז אני עכשיו ניתקתי את זה, ניתקתי את את המאכל הזה שמצד עצמו הוא רצה. כל התפקיד שלו היה של לתת לי חירות כדי שאני, כדי לחבר אותי ואת כל העולם הזה לקדושה, ואני עכשיו לקחתי אותו וניתקתי אותו מה... אז ליהודי יש את הכוח, כמו שיש לו את הכוח להעלות את הקליפת נוגה, ככה יש לו גם את הכוח להוריד את הקליפת נוגה למקום יותר נמוך ממה שהיא מצד עצמה. אז לקחתי משהו שהוא היה יכול להתחבר לקדוש ברוך, הוא יכל להיות חלק מהתכלית האלוקית, והכללתי אותו עכשיו בשלוש קליפות הטמיעות, דבר אסור. וגם הגוף, עוד דבר, החיות של בשר והיין נכלל ברע גמור. וגם הגוף, הגוף שלי, באותו רגע, נהיה לבוש ומרכבה. זאת אומרת, באותו זמן, הגוף שלי נהיה כמו מרכבה שרוכב עליה איזשהו רוכב. מה, איזה רוכב רוכב עליה? שלוש קליפות הטמיעות. עכשיו, מה שדוחף אותי, החיות שדוחף אותי עכשיו אימה, התאווה שלי. הפך, כאילו לעשות משהו שהוא, משהו שבא לי. קליפה. סיטרה אחרה. מה שאני, מה שיעשה לי טוב. אז הגוף שלי עכשיו באותו זמן נהיה מרכבה. הגוף הוא כל הזמן יכול להיות או מרכבה לקדושה, או מרכבה לסיטרה אחרה. מרכבה לקדושה, זאת אומרת שהגוף שלי עכשיו, החיות שלו, מה שדוחף אותו, מרכבה זה כמו עגלה. כן? העגלה נוסעת לאנשהו. עכשיו השאלה לאן היא נוסעת? אם החיות, אם הסוס שדוחף אותה, זה סוס כזה שהוא רוכב לכיוון הקדושה, אז הגוף עכשיו מרכבה לקדושה. אם עכשיו הסוס, החיות שדוחף אותה זה חיות של כאילו מה בא לי, של קליפה, של סיטרה אחת, אז עכשיו הגוף הוא מרכבה, הוא עכשיו מה שמתלבש בו זה כמו שד כזה. אתה יכול להיות עכשיו שיש לך עכשיו רוח של קדושה, ויכול להיות שעכשיו יתלבש בך רוח אחרת של לעשות מה שבא לי. זה כמו ילד, כאילו שהוא רוצה לעשות משהו, הוא רוצה לעשות משהו טוב, אבל פתאום הוא ילד שובב, הוא עושה משהו רע. מה זה הדבר הזה? אז הוא אומר, לא יודע, נכנס לי יצרה, נכנס לי איזה רוח קדות, ועשיתי איזו פעולה שלא יודע מאיפה זה בא לי. אז זה מה שנקרא שהגוף נהיה לפי שעה מרכבה. עכשיו הוא רוכב עליו, הרוח שרוכבת עליו זה הרוח של מה בא לי. אז, אבל יש כאן הדגשה שצריך לשים לב אליה. גם בקשר לחיות שמחיה אותו באותו רגע. וגם הגוף נהיה מרכבה, אז הוא אומר זה רק לפי שעה. שימו לב. יורד חיות הבשר והיין שבקרבו ונכלל לפי שעה, זאת אומרת כרגע הוא נכלל בשלוש קליפות הטמיעות, וגם הגוף נעשה עם לבוש של מרכבה לפי שעה, כרגע. עכשיו הגוף שלי נהיה לבוש של מרכבה לשלוש קליפות הטמיעות, ועכשיו החיות שלי זה מקליפת נוגה, אבל זה רק לפי שעה. עד מתי? עד אשר ישוב האדם ויחזור לעבודת השם ולתורתו. כן? עכשיו, אכלתי איזה משהו לא לשם שם, אבל זה היה דבר מותר, לא דבר אסור, כן? ועכשיו, שני אחרי זה, בכל אופן, זה נתן לי חיות, ועכשיו עם החיות הזאת, אני הולך ומתפלל, הולך ועושה מצווה, הולך ועושה איזושהי פעולה לשם שמיים, אז החיות חוזרת ונכללת בקדושה. עכשיו, זה נתן לי חיות, עם החיות הזאת אני הולך וגם הגוף, כרגע הוא כבר לא מרכבה לסטרה אחת. באותו זמן, שעברתי על מה שנקרא על המצוות עשה של קדש עצמך ומותר לך באותו זמן, אז זה היה מרכבה לקליפה. אבל שנייה אחרי זה, שחזרתי חזרה לעבודת השם, אז גם הגוף כבר לא מרכבה לסטרה אחת, וגם החיות שלי כרגע זה חיות של קדושה. כי לפי שהיה בשר היתר ויין כשר, לכך יכולים לחזור ולעלות עמו בשובו לעבודת השם, שזהו לשון היתר ומותר. כלומר, שאינו קשור ואסור בידי החיצונים, שלא יוכל לחזור ולעלות להשם. זה הפירוש של המילה אסור ומותר. אנחנו נצאים לנו אסור ומותר, זה כאילו שחור ולבן, זה... לא אוהבים את המילה הזאת, אסור. מה זה הדבר? הכל אסור ומותר. אבל זה, אסור ומותר זה המהות של הדבר. מותר זאת אומרת משוחרר. אסור זאת אומרת קשור. כמו בית אסורים.
בית הסוהר. משהו שהוא אסור, זאת אומרת הוא קשור. משהו שהוא מותר, אז במהות שלו משוחרר. אז הדברים המותרים זה דברים כאלה שהם יכולים, הם מותרים, הם יכולים להתחבר לקדושה. אפילו שעכשיו הם לרגע השתמשתם לא לשם שמיים, אבל הם במהות שלהם משוחררים. שנייה אחרי זה, אם חזרת לעבודת השם, לקחת את החיות שזה נתן לך, וחיברת את זה בחזרה לקדושה. אז לכן, זה הכוח של הדברים המותרים. מצד אחד עשית איזה, לרגע אחד היית מרכבה לקליפה, והחיות שלך הייתה מהקליפה, ושנייה אחרי זה הכל חזר. גם הגוף שלך כבר החיות שלו לא מהקדושה, וגם החיות שלך היא כבר לא, היא כבר לא מהקליפה, היא מהקדושה. אז אם ככה, הכל בסדר, נכון? חזרנו חזרה, הכל טוב. אני אומר, כן, אבל לא לגמרי, כן? זה נקרא היתר ומותר שזה יכול לחזור ולעלות להשם, אבל אומר רק שהרשימו ממנו נשאר בגוף, ועל כן צריך הגוף לחיבוט הקבר, כמו שכתוב לקמן. בהמשך הוא קצת יותר לדבר, בהמשך הוא ידבר על הנקודה הזאת עוד קצת, אבל אומר כן, התנתקת מהקליפה, אתה עכשיו בקדושה, כולך, גם אתה, גם החיות שלך, גם הגוף שלך, הכל עכשיו מרכבה לקדושה. אבל אותו רגע שאכלת את המאכל וזה נתן לך חיות, החיות הזאת הגיעה משלוש קליפות הטמאות מצד התאווה, המאכל הזה שאכלת הוא נהפך להיות הדם והבשר שלך. הדם והבשר שלך מאותו ביס היה לו איזושהי התקללות בצד הקליפה, אז נשאר לך בגוף עכשיו איזו חיות שהמקור שלה או נדבק בה משהו ששייך לשלוש קליפות הטמאות. זה נקרא רשימו, נשאר איזה רושם מסוים. לכן צריך הגוף לחיבוט הקבר. מה זה חיבוט הקבר? אז אחרי 120 כשהגוף נקבר, אז הוא נרכב בקבר ותולעים אוכלים אותו. זה נקרא חיבוט הקבר, הגוף סובל. צדיקים, הוא סופר על צדיקים שכשהיו צריכים להעביר אותם ממקום למקום, אז ראו שהגוף שלהם נשאר בשלמותו. איך זה יכול להיות? אז על פי הקבלה, אז זה שהגוף צריך להירכב, זה בגלל שאפילו בן אדם שאכל כל חייו דברים קשרים, אבל בגלל שזה לא היה כל הזמן לשם שמיים, אז יש לו רשימו בגוף, הגוף שלו יש לו חיות, הרבה חיות שהיא באה מהתקללות של שלוש קליפות הטמאות. אז כדי לתקן את זה, אז צריך שתולעים יאכלו את איזשהו איסורים של הגוף, וזה מתקן את הבחינה הזאת. צדיקים לא צריכים את התיקון הזה, ולכן הגוף שלהם נשאר שלם. אבל בכל אופן, זה רק רשימו, זה לא ממש, אתה כבר עכשיו, כולך, אתה עכשיו יכול להיות לגמרי בצד הקדושה, מרכבה לקדושה, אתה יכול להיות ממש בעבודת השם לגמרי, נשאר איזשהו רושם מסוים, אבל זה לא משהו שיש לו מהות ממשית. דרך אגב, הרבי אומר בשיחה של השבוע, בפרשת אמור, אז פרשת אמור תשנ"א, אז הרבי אומר שלמרות שהאדמו"ר הזה כאן כותב בתניא, שהעבודה של צדיק היא לא כל כך שייכת לכל אחד, שלעבוד את הקדוש ברוך הוא באמת, לעשות את הדברים לשם שמיים ממש, כי אנחנו זה צדיקים שאין להם באמת, שאין בהם בכלל שום רע, הנפש באמת שלהם מתוקנת לגמרי, אז באמת הם יכולים, אבל אנשים כרכנו, בינונים, אז פחות שייכים ממש לעשות דברים לגמרי לשם שמיים, לעשות דברים עם אהבה. אז הרבי כותב שבדור שלנו, בגלל שכבר עברו כל כך הרבה שנים שכבר עשו עבודה של זיכוך הגוף והנפש הבהמית, אז בדור שלנו כבר כל אחד ואחד שייך כבר כן לעבודה ברמה של צדיק. זאת אומרת שאפילו שבחיצוניות זה בן אדם אומר לעצמו רק רגע, איך עבודה של צדיק? אני רואה שאני הרבה פעמים עושה פעולות כאלה עם אינטרסים, וכשאני עושה את הדברים עם אינטרס, אז זה נכלל לפי שעה ברע גמור. אז הרבי אומר באיזשהו מקום שיש מצב, יש כאילו זה ביאור בדרך אפשר מה שנקרא, ש האחים של יוסף, כשהם באו ליוסף,
אחרי שיעקב אבינו נפטר, אז הם פחדו שיוסף יתנקם בהם. אז יוסף ניחם אותם והוא אמר להם, אל תדאגו, מה שעשיתם זה בכלל, אתם חשבתם לרעה, אבל הקדוש ברוך הוא חשבה לטובה. היה לו איזשהו כיוון טוב הדבר הזה, כדי להחיות עם רב, כדי שאני אוכל לרדת למצרים. וכשיהיה רב בארץ, אז תוכלו לבוא לכאן ולקבל חיות, אז לכן, זה הכל ליד תוכנית אלוקית, לכן אל תצטערו. אתם עשיתם משהו שהיה נראה לכם רע, בחיצוניות, אבל שתדעו לכם שבתכלס זה היה דבר טוב. וזה האמת. הרבי אומר עוד דבר, לא רק זה שבסופו של דבר זה היה כדי שהם יוכלו אחרי זה להינצל, אלא הירידה של יוסף למצרים, יוסף שהוא היה מלך במצרים, הוא אסף את כל הכסף והזהב של מצרים, ולא רק של מצרים אלא של כל העולם, הרב היה אז בכל העולם, וכל העולם היו כדי לאכול, הם באו למצרים כדי לאכול ולשתות, ונתנו להם, יוסף מכר להם את התבואה. וכדי לקנות את התבואה, אז הם בהתחלה נתנו את כל הכסף והזהב שלהם, בסוף גם זה נגמר, הם מכרו את עצמם לעבד, לפרעה, וקיצור, הכסף והזהב של כל העולם היה בידיים של מצרים. ולכן, הרי כל הסיבה שבני ישראל ירדו למצרים, היה בשביל לברר את העולם ולחבר אותו לקדושה. אז כדי לחבר את כל הגשמיות של מצרים לקדושה, אז בתוכנית המקורית זה היה אמור לקחת 400 שנה. ככה הקדוש ברוך הוא, כשהוא נגלה לאברהם בברית בין הבתרים, אז הוא אומר לאברהם, ידוע תדע כי גר יזרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. ככה הוא אומר לאברהם, יעביד אותם 400 שנה. ואחרי זה הוא אומר, וגם את הגוי אשר יעבוד עודן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. התכלית של כל הירידה למצרים זה שאת כל הכסף והזהב, את כל הכסף והזהב מסמל את הגשמיות של העולם, הכל יתחבר לקדושה, כל יהודים יחברו אותו אז במקור, בברית שהקדוש ברוך הוא קוראת עם אברהם, אז הוא אומר לו ז'חה שיורדים לגלות, יורדים לעולם הזה, זה מסמל את כל הגלות של הנפש שיורדת לגוף. הירידה לגוף זה סוג של גלות לנשמה, כי זה כמו ירידה למצרים. הנשמה מצד עצמה היא קשורה לקדוש ברוך הוא, וכשהיא עודת לגוף, אז זה מצרים, נמצאת בתוך חושך של העולם הזה, הגשמיות מושכת אותה למטה, זה חושך לנשמה. אז הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, שאברהם זה אבינו, שדע לך שכל המטרה והתכלית של ירידת מצרים, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, קשה כאן, עובדים קשה, זה הכל הרכוש הגדול שבני ישראל לוקחים את כל הניצוצות שבעולם ומחברים אותם לקדושה, כל הרכוש הגדול שמעלים ממצרים, הניצוצות של עולם התוהו. נדבר על זה בעזרת השם בפרקים הבאים, גם כן שיש איזשהו חיות אלוקית שנמצאת בתוך הגשמיות, שזה כל הסיבה של הירידה של הנפש האלוקית לתוך הגוף, היתרון שנעשה מתוך הבירור של הגשמיות של העולם. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו שהם ירדו ל-400 שנה. כמה זמן בסופו של דבר הם היו במצרים? 210 שנה. 210 שנה בסך הכל הם היו במצרים. מתוך ה-210 שנה, כמה זמן הם עבדו שם עבודת פרך? או עבדו בכלל? 86 שנה. בכלל, בכל השנים הראשונות שיוסף והאחים שלו היו חיים, אז עוד לא היה בכלל שיעבוד. הם חיו שם ברווחה מאוד גדולה, דווקא להפך, הם קיבלו את מיטב הארץ. חיו שם בעשירות וכיבדו אותם, והם היו רק אחרי שאחרון האחים מת, רק אז התחיל השיעבוד. תכל'ס 86 שנה היה השיעבוד, הקדוש ברוך הוא הבטיח לו 400 שנה. איך זה התקצר הדבר הזה מ-400 ל-86? אז זה התקצר בזכות זה שיוסף ירד למצרים. כשהוא ירד למצרים הוא נהיה המלך שם, והוא קיבץ את כל הגשמיות שלו, קיבץ אותה למצרים, וכבר עשה שם איזשהו בירור מסוים, אז שבני ישראל הגיעו לשם כבר הכל היה כבר מוכן, היה הרבה יותר קל, היה צריך פחות לעבוד כדי לחבר את כל הניצוצות של העולם, לחבר אותם לקדושה, היה מספיק 86 שנה, לא היה צריך להיות שם 400 שנה. אז לכן, זה שהם מכרו את יוסף למצרים, הם במחשבה שלהם היה
מחשבה, מבחינה חיצונית זה היה מחשבה לא טובה, אבל תכל'ס לזה שהוא ירד למצרים, זה היה דבר טוב. וזה מה שיוסף אומר להם, זה היה הכל לטובה. זה שהתכוונתם, אבל בגלוי זה היה לטובה. התכוונתם לרעה, אבל בגלוי זה היה לטובה. אז לכן, יש מצב כזה שבן אדם, הוא עושה איזו פעולה שנראה לו בחיצוניות שזה משהו שהוא לא טוב, או נראה לו בחיצוניות שהוא עשה משהו, פעולה לא טובה. אבל שתדע לך שיש איזה משהו פנימי. יש כאן איזה, הקדוש ברוך הוא מסובב את הדברים, שגם כשאתה בחיצוניות עושה פעולות כאלה שלא הצלחת לדייק בהם לדעתך, אני חושב שזה גם כן מסובב על ידי הקדוש ברוך הוא. אתה צריך מצד אחד, זה שאתה בחרת לא טוב, אז יכול להיות שאתה צריך גם לתקן את זה מבחינתך. אבל שדע לך שאתה פועל עניינים של קדושה בעולם, גם כשאתה לא תמיד כיוונת 100%. כמו אחים שמכרו את יוסף, מבחינתם זה היה איזו פעולה לא טובה. תכלס זה היה הכל לטובה. זה היה בשביל לטובת עם ישראל, גם לטובתם, גם לטובת יוסף ולטובת כולם. אז ככה גם, אנחנו לענייננו, שבן אדם עכשיו אומרים לו, אתה צריך לעבוד בעולם ולחבר ולזכח אותו, לחבר אותו לקדושה. איך אתה עושה את זה? כשאת הדברים המותרים, אתה עושה אותם לשם שמיים. אז הנקודה בזה היא שאתה צריך להשתדל באמת לחבר את הדברים לשם שמיים, לעשות שכל היום שלך, שכל הפרטים של היום יהיו מחוברים לקדושה. על ידי זה שאתה מתאמץ, לראות שאתה עושה את הדברים הנכונים בצורה נכונה, לא רק מצד הטבע. אפילו שהטבע שלך הוא טבע טוב וטבע נחמד ויש לך מידות טובות, אבל אתה צריך לראות שאתה לא פועל רק לפי הטבע שלך, אפילו שזה טבע טוב. אתה עושה איזה מאמץ שזה לא יהיה רק טבע טוב, אלא שזה יהיה קדושה. אבל מה קורה ברגעים שאתה באמת לא הצלחת? מה קורה עם הרגעים האלה? אז מסתבר שגם הרגעים האלה, במיוחד בדור שלנו שכבר, הרב אומר שכל הרע שנשאר זה רק בחיצוניות בחיצוניות, כמו נגע הצרעת, שהצרעת זה נגע שהוא נמצא רק באור של הבשר, בשכבה החיצונית של הבשר, וגם שם רק נוגע בו בנגע, מלשון נוגע, זה לא בו עצמו אלא זה משהו שהוא חיצוני אליו. אז ככה גם עכשיו, יהודים, אחרי כל הדורות של עם ישראל שכבר עבדו ותקנו וזיקחו את הנפש, אז הפעולות שיהודי עושה, יש לו הרבה יותר כוח לחבר אותם לקדושה, גם מבחינה גלויה, וגם כשנראה לך שאתה לא הצלחת, שתדע לך שזה הכל מכוון מלמעלה ואתה צריך להיות בשמחה. ויהודי, הוא אומר שהנפש האלוקית היא, ויהודי בכלל, הוא צד הקדושה. למה? כי בכוחו להיות בטל. כן? מלאכים הם בטלים בפועל. יהודי בכוחו להיות בטל, לכן הוא כבר שייך לצד הקדושה. למה? כי עצם זה שבכוחו להיות בטל, אז יש כזה כלל באלוקות, שכוח לא חסר פועל. אם בכוחו להיות בטל, אז חייב להיות שבתוך תוכו, מה שדוחף אותו באמת זה הנשמה שדוחף אותו לעשות את הפעולות, גם שנראה לו שזה פעולות הפוכות. איפה רואים דוגמה לזה? יש פתגם של הבעל שם טוב, בזה לא פתגם, איזשהו סיפור, את המאמר של הבעל שם טוב, בזה נסכם. הבעל שם טוב אומר על פסוק, יש פסוק יש פסוק בתהילים, רעבים גם צמאים נפשם בהם תתעטף. אז הבעל שם טוב מסביר את זה שכשיהודי עכשיו בא ואוכל, הוא רעב. והוא עכשיו רואה תפוח ובא לו לתפוח הזה. והוא אוכל את התפוח הזה לא לשם שמיים. הוא אוכל אותו כי נחמד הפרי למאכל וטוב הוא לעיניים. ולכן הוא עכשיו בא לו על הפרי הזה. אז הבעל שם טוב אומר שבעצם זה הנשמה מזהה שהניצוץ שנמצא במאכל, זה ניצוץ ששייך לנשמה שלו. כל יהודי יש לו את החלק שלו בעולם, הדברים שהוא צריך לחבר אותם לקדושה. והנשמה פתאום מזהה שיש כאן איזה פרי, איזשהו חפץ בעולם, שזה התפקיד שלי לחבר אותו לקדושה. עכשיו הבן אדם נמצא במצב תודעתי שהוא לא ממש עושה את הדברים לשם שמיים. אבל מה לעשות שהדבר הזה הוא שייך, זה דבר ששייך אליי, לשורש של הנשמה שלי. אז הנשמה גורמת לגוף לרצות את הפרי הזה, ובן אדם אוכל אותו לא לשם שמיים, אבל זה הדבר כשר ומותר. אז זה יתקלל בו. נכון שעכשיו לפי שעה זה יתקלל,
בצד הקליפה. אבל שנייה אחרי זה שתעבור לשם שמיים, אז הכל נכלל ועולה לקדושה, ואז אתה מחבר גם את הדברים האלה, שלפי שעה, לא כיוונת בהם, זה לא היה מדויק, זה לא היה מאה, אבל זה היה דבר מותר, זה היה דבר כשר, אז אחרי זה התחבר. והבעל שם טוב, ולא רק אחרי זה, אלא מסתבר שמלכתחילה זה איזו פעולה של הנשמה, שהיא בכלל יצרה אצלך את התאווה הזאת, כי היא רוצה לברר את הניצוץ של זה. אז לכן, זה התפקיד שלנו באמת, זה לראות שאנחנו עושים, מחברים את הדברים שאנחנו מתעסקים בהם, בין אם אנחנו מצליחים ובין אם לא, אנחנו מחברים אותם, אם לא עכשיו אז מחר. והגמרא אומרת שבן אדם צריך לחשוב שלעתיד לבוא, ישאלו אותו, אם יהיה איזה דבר שהוא נמנע מלאכול אותו, לדוגמה, הוא נמנע מלעשות אותו, אז ישאלו אותו, איך נמנעת מלחבר, מלחבר לקדושה, איזה משהו שהיה תפקידך לעשות, למה אתה מנעת את עצמך מהדבר הזה? זאת אומרת, התפקיד שלנו בסופו של דבר זה לא להיות נזירים ולהתנזר מהעולם הזה. התפקיד שלנו זה להיות מעובבים בתוך העולם, להתעסק בענייני העולם, ולהשתדל לחבר את הדברים לקדושה. והרבי אומר שכבר אנחנו באמת בדור כזה שכבר הכל מבורר ומתוקן, ויש לכל אחד את הכוח לעשות את זה באמת לשם שמיים. אז לחיים, שבאמת זה יהיה בגילוי. תכף מיד ממש.